שלום וברכה. פרשת ויצא מספרת על יעקב שבורח מעשיו אחיו. הוא יוצא מבאר שבע והולך לחרן, ויפגע במקום וילן שם. הוא מגיע לשער השמיים, להר המוריה, לבית אלוקים. ואז שוקעת לו החמה, והוא הולך לישון. לפני שהוא הולך לישון, ויקח מאבני המקום ויסם מראשותיו. הוא מסדר לו אבנים מסביב לראש, שישמרו עליו מפני חיות רעות. כשהוא קם בבוקר, נאמר ויקח את האבן אשר שם מראשותיו. אבן אחת, לא אבנים, כמו שהוא שם בתחילת הלילה. מספרים לנו חז"ל שהאבנים התחילו מריבות בינן לבין עצמן. כל אחת אמרה, עליי יניח צדיק את ראשו. אני רוצה שהקדושה תהיה עליי. עשה הקדוש ברוך הוא נס וחיבר את כל האבנים לאבן אחת. זהו האבן שיעקב אבינו מצא כשהוא התעורר וקם משנתו. שאלת השאלה, מה הועיל הנס הזה? הרי יעקב אבינו בסופו של דבר לא יכול להניח את ראשו על כל האבן. הוא תמיד ישים את ראשו או על אבן אחת מתוך האבנים או על חלק מאבן אחת גדולה. אומר הרב מפונביז', אם האבן מחוברת, לאף אחד לא אכפת אם הוא ישים את זה על חלק הזה של האבן או על החלק האחר של האבן. כשיש אחדות, אין מריבה. שכל אחד נפרד, אבן אחת ועוד אבן ועוד אבן, האבנים מריבות בינן לבין עצמם ורוצות שישים עליי את הראש ולא על האחר. אם נדע להתאחד, לא יהיה אכפת לנו אם לשני יהיה טוב, אם לשני יהיה זמנים מהולים. כשכל אחד נפרד, כל אחד רוצה רק לו ולא לאחר. כמה צריך לשמור על האחדות. שבת שלום.